שלום לכולם, ברוכים הבאים ללקט סיפורים מהחיים שהם קצרים מדי כדי לספר, כדי לתפוס את כל הסרטון של עצמם, אבל אבל אין לי איפה לספר אותם, ולדעתי הם צריכים שיספרו אותם. אז בעצם זה כמו הסרטון הקודם, שבעצם אני עושה כל מיני סיפורים קצרים ואני מספר אותם. אז היום יש לי 5 סיפורים במקום פעם שעברה שהיה רק 4. אז כן, זה יותר מהר. כן, וחלק מהסיפורים האלה, זה, יש בתוכם את הבנות דודות המפורסמות. אני רוצה לעשות עוד סיפורים שקשורים, עוד כאילו סדרות שאיכשהו קשורים למשפחה שלי. לא יודע, נגיד על דברים מוזרים שאחותי הקטנה עושה, או אמא שלי, או אפילו סבא וסבתא שלי. אז כן. ובלי זה, בואו ניכנס לסרטון. אז בפעם הראשונה, זה היינו פעם אחת הלכנו לקיבוץ שהם גרים בו. עכשיו, בקיבוץ שהם גרים בו יש סוג של איזה, יש סוג של מנהג חג כזה, בכל יום שישי האחרון של הזה, של החופש הגדול, שיום שהוא נקרא יום הילד. זה בעצם מהבוקר עד אחד, יש מלא מגלצ'ות ודברים. ומשחקים בהם ועושים שטויות. אז ליטרלי זה היה שם איזה 2 ילדים מבוגרים, 2 ילדים כאילו שהם היו נראים בני, אחד בן היה נראה בן 14 ואחד היה נראה בן 16, והם ליטרלי התגלשו במגלצ'ה לתוך פרצוף של איזה ילד קטן ופלאש, כן, זה היה. ואז הילד התחיל לצרוח. עוד משהו שקרה ביום הזה, דרך אגב, שום דבר שם הוא בלי ביטוח, כן, עוד משהו שקרה ביום הזה, אני עליתי על האומגה, וזה העיף אותי לתוך הזה, זה העיף אותי לתוך ה... לתוך ה... זה, לתוך העץ, וכן, זה ליטר, וזה היה מאוד כואב, זה היה הסיפורים על הזה. עוד משהו שקרה, זה לא קרה, אז אין לי עוד סיפורים מה שקרה. כן, יש לי. פעם אחת הלכתי לשם, וזה לא היה ביום הילד, זה היה יום אחר כבר, וליטרלי הלכנו לאיזה, לאיזה מעיין אחד, והיה שם אנשים שהם ליטרלי היו נכנסים לתוך מעיין ערומים לגמרי, והם אמרו לנו בואו בואו, והיינו כזה, לא תודה. אחרי כמה דקות הם יצאו ויכלנו להיכנס, אבל זה היה מאוד מוזר שהם ליטרלי הזמינו אותנו לתוך המעיין, בזמן שהילד הקטן שלנו מראה את הפינס שלו לכל העולם. כן, אז די עם הסיפורים על הקיבוץ המשוגע הזה, קצת סיפורים מערוכות משפחתיות, שהאמת שיש לי כמה סיפורים. אז בערוכה משפחתית אחת, וואלה, אני צריך להתחיל לעלות סיפורים על ארוחות משפחתיות, כי ארוחות משפחתיות אצל המשפחה שלי זה משוגע. סיפור אחד, ארוחה משפחתית אחד, כרגיל, מה שקורה, אימא וסבתא שלי מתווכחות עם אימא שלי אשכנזיה או לא, דרך אגב, היא לא מארצות אשכנז. זה, סבא שלי מספר בדיחות סוטות, שאם אני אפילו אספר חצי מהם, הערוץ שלי ירד מפה. ואני יושב בצד, אוכל לי את המרק. ופתאום, באותו יום, גם בן דוד שלי הביא את חברה שלו לאכול איתם, וכאילו, סבתא שלי כזה הציעה לה לאכול כאילו כל מיני מאכלים אשכנזיים כאלה, את רוצה לאכול איזה קישקלש מישקלש? והפרצוף שלה שהיא הציעה לה לאכול את הדברים האלה היה כל כך מצחיק. גם אני לא ממש אוהבת את כל האוכל אשכנזי הזה, אבל כן, אני בדרך כלל לא אוכל אותו, יש לי דברים לאכול עם עצמי, כמו שווית ירוקה או שניצל. יש מצב שזה גם אשכנזי דרך אגב, נראה לי. אז כן, עוד משהו שהיה בארוחה משפחתית אחת, זה היה ביום הולדת של סבתא שלי, וליטרלי איזה מישהו אחד טעה בגיל שלה, והיא עושה אותה 2 מבוגרת יותר, והיא נתנה לו סטירה, וזה היה כל כך מצחיק. כן, דרך עוד סיפור עם סבתא שלי, זה אני אף פעם לא שמעתי את סבתא שלי, זה מקללת חוץ מפעם אחת. אוקיי, אז סבתא שלי היא שמאלנית קשה, ופעם אחת ראינו, אני ראינו, אני,
אנחנו ראינו, היא ראתה חדשות, אני ואני אחותי קטנה ובנות דודות שלי שיחקנו ג'נגה, וכאילו מירי רגב עלתה ודיברה על משהו, ואז סבתא שלי קיללה בפעם הראשונה בחיים שלי, והיא קראתה למירי רגב בת זונה. דרך אגב, כל מי שימני, אין לי בעיה איתך, לדעת האמת שאני דווקא אוהבת ביבי, אבל אסור לספר את זה לסבתא שלי, כי אז היא תגרה גם לי בת זונה. כן, אז... והדבר האחרון זה פעם אחת הלכתי לים ורצתי לחוף וראיתי מישהו שהוא היה נראה כמו אבא שלי אז אמרתי לו אבא אחרי כמה שניות הבנתי לו שזה לא אבא אז רצתי משם בבושה וזה היה מאוד מביך כן ואז ראיתי את חבר שלי וההורים שלי פשוט צחקו עליי כן, והמילה הסודית להיום היא גרביים.